זה עולם אחר. כלל זה לא אוסף של פרטים, זה עולם אחר. כמו שיש שבב אלקטרוני, אבל מחשב זה לא אוסף של שבבים. או בגוף יש תאים, גם תא, גם שבב, פילי פלאים, גם תא, פילי פלאים. אבל הגוף הוא לא אוסף של תאים, הוא אורגניזם. וכל תא יש לו תפקיד אחר. תא עיניים, תא אוזניים. זה לא יאמן. הרי הילד נולד מתא אחד. תא אחד אבא, תא אחד אמא, ואתה גדל, גדל, גדל. והוא מתפרט בצורה של גוף, עם תאים כל כך שונים, עם איברים כל כך מופלאים. זה לא יאמן. אם לא הייתי רואה בן אדם, לא הייתי מאמין שזה קיים. אותו דבר, עם, כלל ישראל, זה לא אוסף של יחידים. אמנם הרמב״ם ככה כותב בספר מורה נבוכים בשם אריסטו, אבל זה מה שנקרא לשיטתכם. לשיטתכם בכל זאת, לשיטתכם שאתם חושבים שהעולם נצחי ולא נברא, בכל זאת אני אוכיח לכם שיש אלוהים. אותו דבר עם, זה לא אוסף של יחידים, אלא זה יצירה חדשה. זה אורגניזם, זה כמו גוף של אדם. כל אחד הוא שונה, יש ביניהם יחסי גומלין, וכמובן, יש מצוות פרט, יש מצוות כלל. מצוות כלל, צבא, בית מקדש, יישוב הארץ, שופטים ושוטרים, אלה מצוות כלל. המעבר מהפרט אל הכלל הוא גם דבר מופלא. אדם אחד, אברהם אבינו, או ליתר דיוק, יעקב אבינו, עם שלם. עם שלם לאדם אחד. זה לא ייאמן. בהתחלה אברהם. אבל אברהם זה הכל כלול באברהם. וישחי לגוי גדול. הביטו, ישעיהו נ"א, הביטו אל שרה עמכם, אל אברהם תול הכל עליכם, צור חוצבתם. מחצבה, חוצבים. אתה, אני והוא, אבנים קטנות קטנות, חצובים מן החצבה של אברהם אבינו. ואברהם אבינו הוא פרט, אבל הוא פרט כזה שיצא ממנו כלל. כמו התא הקטן הקטן שאדם נולד, הוא תא קטן אפסי, מיקרוסקופ, אבל הוא בנוי בצורה כזאת שיצא ממנו אדם שלו. אבל הכל בהדרגה. אברהם אבינו הוא קדוש קודש קודשים, אבל יש בו עדיין פסולת. ישמעאל, זריקת הפסולת. כמו שיש אדם, הוא טוב, יש לו פסולת בגוף, צריך שירותים. יצחק, קודש קודשים, פסולת. עשיו, נזרק. יעקב אבינו, אין פסולת. כולם יעקב אבינו. חשש, יעקב אבינו חשש בזה, אמרו לא, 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 לא. כשם שבלבך השם אחד, כך בלבן השם אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד.
משפחה, 70 נפש, פלוס נשים, פלוס ילדים, וכל אלה הם יעקב אבינו. 50 יעקב אבינו, 100 יעקב אבינו. אין פסולת. שלא לדבר לפני אברהם אבינו. אז הייתה הרבה פסולת. פסולת הלכה במבול. נשאר אחד. פסולת זה לא צריך להבהיל. זה פרי וקליפה. אפשר לקבל תפוז, כן, אבל יש קליפה מסביב. אז מה אתה רוצה? תקלף. זה מגן. תפוח גם יש קליפה. אפשר לאכול אותה. פרי יש לו קליפה. מגן על הפרי. כן. יש שני משה וישראל. יש פושעי ישראל. ואתה חושב שאחי יוסף שזרקו אותו ורצו להרוג אותו וזרקו אותו לבור, זה לא היה פושעים? היה פושעים, אבל הם פושעים, אבל זה לא מבטל את הסגולה הישראלית. אבל עשיו וישמעאל זה לא פושעים, זה קליפה. ולפני אברהם אבינו אין מה לדבר. הרוב היה קליפה. דור המבול, ועוד, ודור הפלגה. ומאברהם, מאדם הראשון, שושלת צדיקים. ראו פל, שט, הבל, שט, ראו פלג, נוח, אברהם אבינו. ספר הכוזרי, פרי וקליפה, פרי וקליפה. עד שהגענו לאברהם אבינו, זה לא יאמן שככה התפתח המין האנושי. למה? איך אתה יודע שלא יתפתח הפוך? שאדם לא יעשה יותר אכזרי, יותר גרוע, יותר נורא, עם נשק יותר קטלני. עכשיו עם נשק קטלני אפשר להרוג מיליונים. זה מיליונים, בדיחה. עשרות מיליונים. משוגעים. יכול להיות. אבל זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו זה אברהם אבינו. נוצר על ידי מיון, מיון, מיון. כמו אדם שמסנן, חול, מסנן, מנפה, קמח, יותר דק, יותר דק. ככה הקדוש ברוך הוא מנפה. שלא לדבר על מבנה האדם הראשון. וזה בכלל, וזה קטסטרופה, ופי רע אדם שאין מה לדבר. 7 מיליון שנה, הרבה. האדם הראשון, שהוא בצלם אלוקים, אבל יש בו גם קליפות, נופלות, נופלות, נופלות. יעקב אבינו, אין קליפות, הכל פרי. יכול להיות פרי רקוב, פרי מצ'וקמק, וזה פרי. מה נעשה עם פרי רקוב? קומפוט. מבשלים פרי רקוב, טעים. לא, לא שיש תולעים בפנים, סתם, זה קווץ', קומפוט. והקדוש ברוך הוא עשה לנו קומפוט. קומפוט חורבן בית ראשון, קומפוט חורבן, לא, בעברית לפתן. לפתן בית ראשון, לפתן בית שני, עשה לנו הרבה לפתנים. וגם במדבר, 40 שנה, לפתן, הוא מבשל אותנו. כן, מי רצה לשאול? הקומפוט הזה. מה זה ירידת הדורות? מה זה ירידת הדורות? ירידת הדורות זה גדולי עולם. מה הוא? לא יודע מי. הרב קוק לעומת הגר"א, אפס. והגר"א לעומת השולחן ערוך, אפס.
לרמב"ם אפס, אמוראים אפס, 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 כל אחד הוא אפס. יהושע בן נון, משה רבינו, משה רבינו קיבל תורה מסיני, נתן תורה לא לדבר, טוב לא לדבר. כל אחד הוא אפס לעומת רבו. רבו מלמד, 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 והוא קולט טיפה. פעמים יש יוצא דופן, איזו קיצה היסטורית, כמו שאמרו, מישהו אמר לרבי חיים וולוז'ין, שהגאון מווילנה הוא כמו הרמב"ן. לא, הזדעזע, כמו הרלב"ג. אז לפעמים יש דבר כזה, כי אחרי אנחנו אומרים, ריבונו שלנו, זה לא פייר. תראה, ראשונים, עשרות, מאות מאות ראשונים, הם לא צריכים כל כך הרבה, ולנו אין אפילו אחד. זה לא פייר. איפה הצדק הסוציאלי? תן לנו אחד. אז ריבונו שלנו לוקח ראשון, שותל אותו בדור אחר. ריבונו שלנו, שצדיקים מועטים, שתלם בכל דור ודור. לכן לפעמים יש מישהו, אי אפשר להסביר שהוא תלמיד של רבו, הוא למעלה, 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 זה אי אפשר להסביר. זה ראשון או משהו שנשתל. אם כן, מעבר מיחיד למשפחה, וממשפחה לעם, לא יאמן. 70 נפש, תוך 210 שנים, עם. והעם הוא כמו 70 הנפש. הוא כמו. הייתה קצת פסולת ערב רב. בחמושים אני. היו שנשארו כאן. שם. שכחתי לומר, זה ירידת הדורות. אבל זה לגבי הפרט, לגבי הכלל, יש עליית הדורות. למה? כל דור יש לו רכוש רוחני, קדושתי, נשמתי. מעט הרבה, הוא עשה בכל זאת משהו. הדור הבא מתחיל מהדור הקודם. וגם הוא מוסיף איזה משהו. יוצא שכל דור מוסיף איזה משהו. זה סוד עליית הדורות. יש דור נפלא, מוסיף הרבה, ויש דור חלוש. מה שהוא עשה, וזה עובר בירושה לדור הבא. לכן זה סוד עליית הדורות. אז אם הדורות עולים, והגדולים יורדים, בסוף ניפגש. אל תדאג. כמה שתעלה, לא תגיע. נוסף לכך, זה דומה למנהרה, גדולי ישראל. יותר חשוב, יותר חשוב, יותר חשוב, יותר חשוב. אור בקצה השני של המנהרה, אורו של משיח. יותר אור, יותר אור, יותר אור. הרבה דברים שהרב קוק כותב, זה מאורו של משיח. זה לא מחובר לעבר, בלבד. מחובר לעצמם. לכן, א', היחידים יורדים, הכלל עולה, ב', בעתיד גם היחידים יעלו יעלו. מתי התחיל העתיד? מתי אמצע המנהרה? יש אומרים, הרמב״ם. כבר התחיל. בוודאי, לפני 200 שנה, וכולו, הגאון מווילנה, בלטניה, עולמות אחרים. ספר מאמרי הראייה, חוק שימור החוכמה. כמו שיש חוק שימור האנרגיה, חוק שימור החומר, חוק שימור אתנה, חוק שימור החוכמה. חכם ענק, מיליונים עמי הארץ. חכם פחות ענק, עשרות אלפים, מאות אלפים, יודעים קצת. הסך הכל, זה משתמר.
הגדולים פחות גדולים, אבל זה לא הולך לאיבוד. מגיע לכלל. אם כן, זה המעבר המופלא שסידר ריבונו של עולם. ירידים קדושים היו לפני אברהם אבינו. אחרי אברהם אבינו, מזמן אברהם אבינו. הנער אשכול ממרא. אבל עם קדוש, זה חידוש. חסידו מאות העולם היו. הווים, ויהיו. עם קדוש, סגולת ישראל. אבל לא נתבלבל. הכלל לא מוחק את הפרט. ואלה שמות בני ישראל. למה אלה שמות בני ישראל? וזה כלל ישראל. לא אומר רש"י. אף על פי שמנען במיתתם, אף על פי שמנען בחייהם בשמותם, חזר ומנען במיתתם להודיע חיבתם, שנמשלו לכוכבים, שמוציאם ומכניסם בשמותם, שנאמר, המוציא מספר צבעם לכולם בשם יקרא. כל אדם הוא כוכב. כוכב, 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 כוכב. כל אדם הוא יחיד ומיוחד ואין דומה לו. כמו שכל אחר כוכבים. עוד מרחוק ומסתגל, נראים כולם אותו דבר. אל תקיד את זה לאסטרונום, יעשור לגרום לו התקף לב. כל כוכב הוא עולם אחר. וכשאסטרונום מגלה כוכב, חדש, הוא עושה קידוש ומכל מדברים הוא מתאר את הכוכב. כל אדם הוא כוכב, הוא גם גרגיר חול. כל גרגיר חול אותו דבר. אל תעליב גרגיר חול, תסתכל במיקרוסקופ, כל אחד שונה. אהבת הכלל זה לא מוכן אהבת הפרט, חיבת הפרט. אמרו, הכומר הזה אהב את כל המין האנושי, אבל הוא לא אהב אף בן אדם. אמרו אצלנו, אהבת ישראל זה מתחיל מאהבת רב ישראל, היהודי הזה. אהבת הפרט, אהבת המשפחה, אהבת האומה. כהן גדול, יש לך אישה? לא, הביתה. אבל היא עלולה למות ביום הכיפורים. אישה רזרבית. הוא לא יכול לעם בלי לעבור דרך המשפחה. והמשפחה, הפרט. פרט, משפחה, אומה. נר, חנוכה, נר שבת, אין לו כסף. נר שבת. אבל חנוכה, לאומיות, כי יש שם לנו. קודם נר שבת. משה רבינו, אתה מוכן להיות, ללכת לגאול את כל עם ישראל? כלל ישראל? לא. לא. ריבונו של עולם מתווכח איתו. לא, לא, לא. אומר לו, אהרון הכהן בא לקראתך ושמח בליבו. כן? אז כן. יצא המרצע מן השק. משה רבינו פחד להעליב את אהרון. כשהוא היה 83 שנה מנהיג של עם ישראל, משה רבינו, בגיל שנתיים בית פרעה נעלם, ופתאום הוא מגיע. מי זה? מה זה? מאיפה הוא צץ? איש שבא הוא למד. אהרון יעלב. לא, ודאי הוא יגיע, הוא יגיד מזל טוב. אבל איך בלב? מי יודע מה בלב? ריבונו שלו. שמח בליבו. שמח בליבו? אני מסכים. חז"ל אומרים בזכות ושמח בליבו, והיו כל שבטי ישראל על ליבו. אוהב את כולם. טוב, אז משה רבינו הולך למצרים? לא. הולך אל יתרו. כלומר,
שלום עליכם רבי יתרו, אני יכול ללכת? למה? הועיל משה, הוא נשבע לו ללכת ברשותו, ואם הוא לא נותן לו רשות הוא לא הולך. אז מה יהיה? זה לא הנושא שלי שרבנו שלא ניתן מישהו אחר, זה לא הנושא שלי. ואם אהרון היה נעלב, אני לא הולך. טוב, ניתרו אמר לו, לך. הולך בדרך. רצו להרוג אותו, כי הבן שלו לא נימול. ציפורה, כי ותיקח את הצור בידה. הוא הולך לגרול כבר עם ישראל ועושה, מה, הורג אותו בגלל ילד אחד? כן. לא בגלל שהוא הולך להציל את ישראל, זה פותר אותו ממצווה הפרטית, האישית שלו. ככה אפשר דוגמאות לאין ארוך. מלחמת אזרחים. שאול, בית שאול, בית דוד, מלחמות, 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 מלחמות. נהרגים, אנשים. בסוף בא אבנר ונר, בשם מלכות ישראל, בית שאול, אתה מלך על כולנו. סוף סוף. לא, אומר דוד, מיכל אשתי. מיכל אשתי נגנבה ממנה על ידי שאול, לא יכולתי לעשות שום דבר, מיכל אשתי. ואם לא ניתן לך מיכל אשתך, אז לא. אז אני לא מלך. רגע, מיכל אשתך שווה יותר מכל כלל ישראל? לא. אבל אם אני לא יודע להתנהג כמו בן אדם כלפי מיכל אשתי, אני לא יכול להיות מלך של כלל ישראל. פרקי אבות, תיזהר, חברים, מלא מלא מידות חסידות. אבל מה זה עושה בסדר נזיקין? היה צריך לשים את זה בהתחלה שיש סדר, או בסוף שישה סדרי משנה. אומר הרמב״ם, זה מוסר הדיינים. נכון, אני שם לב. רואים דברים דיינים. אל תדעני ירידי. אחד. אל תעשו עצמו כוח הדיינים. זה מוסר הדיינים. אתה רוצה להיות דיין, לדון, אתה יושב למעלה. קודם תקיים כל מה שיש בפרקי אבות. אתה לא מקיים פרקי אבות. הרבה זה מידת חסידות פרקי אבות. אתה דיין. כן, לא, שלם לו, מה אתה בזה? אבק אחד. זה מוסר הדיינים. אז אני לא צריך ללמוד פרקי אבות. אני לא דיין. כל אחד הוא דיין. הוא דיין של אשתו. דיין של ילדיו. ילד שתיים. תחזיר את הסוכריה שלקחת מילד שמונה. הוא דיין. המורה הוא דיין. בוס בעבודה, אתה מפותר, אתה מקובל. הולך פה, שכן, לא, ו... כל אחד הוא קצת דיין. הוא אפילו דיין את עצמו. כן, קומפות. זה לא כאילו דובר על ה... זה לא כאילו הוראת שעה, לא דובר על שהארון יעלב, או שאי, זה יכול להיות הוראת שעה. אבל זה לא שעה, זה להיות מנהיג 40 שנה, הוראת שעה, רגע. בית, הקדוש ברוך הוא לא יודע שיש הוראת שעה. הקדוש ברוך הוא לא יודע שיש פיקוח נפש. שלח ביד תשלח, אומר משה רבינו. מה, אין מישהו אחר? בית הקברות מלא אנשים שמסתדרים בלעדם. כל צדיק שמת, נולד צדיק. חפש צדיק אחר. אני לא עובר על זה. והקדוש ברוך הוא הסכים איתו. שלא. מוסר הפרט, מוסר הכלל. הוא שאל. כן, הוא שואל. נכון. הוא פרש מאשתו, שזה לא בסדר.
טוב, אז זה עבירה לפרוש מאשתו. ככה אמרו אהרון ומרים. אבל הוא קיבל פקודה אלוקית. ואתה פה עמוד עם הדין. אדם חייב להתרתן. אבל אחרי שהוא פרה ורבה, הוא יכול להיפרד. או לא לבוא הביתה. או להיות כל היום בבית המדרש. מן הדין הוא יכול. אשתו תבכה כל הזמן. זה משהו אחר, צריך להיות בן אדם, אבל... היו גדולי העולם שלא התחתנו. בן עזאי, היו הנביא, אלישע הנביא. היו גדולי עולם שהתחתנו בגיל מבוגר. היו גדולי עולם שאחר... לא זה היה שם. אבל נחזור לעניינים. קודם הוא אמר, עם ישראל, אבל אתה לא רואה חטאים ורקב תפוחים? הבחנה ידועה. סגולה, בחירה. יש סגולה ויש בחירה חופשית. אבל הבחירה החופשית אינה משנה את הסגולה, אלא מתנקרת לסגולה. אתה בן אדם. אתה יכול להתנהג כמו שועל. אתה עדיין בן אדם. בן אדם שמתנקר, בן אדם מתנהג כמו שועל. חמור מאוד, אבל אתה בן אדם. אותו דבר הסגולה הישראלית. היא לא נמחקת, הסגולה. וגם היא באה לידי ביטוי, נצנסה. הרי במצרים היינו שקועים וחטאים. מם תד שערי טומאה? הוא שאל על החטאים. מם תד שערי טומאה? זאת אומרת, כל השערים חוץ מאחד. אבל לא שינו את שמם. שמם זה הסגולה. ראובן ולא רופיאנוס. לימון, לוי ולא לוליאנוס. שמעון ולא ג'ררתי מהשם. זה השם, זה המהות. ולא שינו לשונם. דיבי, עברי. דבר עברית. הסגולה נשארה. זה נכון. דיברנו על זה הרבה פעמים. שעם ישראל הם לא מי יודע מה. בפועל. ולכן כתוב בהתחלה, ואלה בני ישראל. מה זה ואלה בני ישראל? בני ישראל. אלה. הבנתם את זה? ואלה. פעם היה אחד. הוא היה חילוני. נעשה בעל תשובה. התפטר מלהיות טייס. ישב איתו הרב, שאחר תשמעו, הזמין אותו שבת שלמה. הסביר לו מצווה גדולה, צבא מצווה גדולה, הגנה על עם ישראל, הכל מצווה גדולה, מצווה גדולה. הוא לא שומע. הוא אומר, אבל למה אתה לא רוצה לטוס? הוא אמר לו, בשביל אלה? הבנת את התשובה. בשביל אלה. בזלזול. הוא לא יטוס. לא נכון. אלה שמות בני ישראל. אנחנו יודעים מה הם עשו, יודעים את החטאים שלהם, יודעים הכל. יודעים שמכרו את יוסף, ויודעים מה שיהודה קרא לו, ושמעון ולוי מה קרה, הם יודעים את הכל. אז בשביל אלה? כן, בשביל אלה. אהבת ישראל, סגולת ישראל, זה לא רק אהבת עם ישראל התיאורטי, המופשט, העליון, השמימי, הנשמתי. זה עם ישראל הזה, עם אנשים האלה, ברחוב הזה ובקניון הזה ובקולנוע הזה. האלה, אלה. לא בתיאוריה. אתה אוהב את עם ישראל? כן, בעיקרון, ככה מדברים. תראי, אשתי ילדה אתמול בעיקרון, ובעיקרון רצינו לתת שם לתינוק. יש לנו בעיקרון תינוק, לא יודע זה בעיקרון. כך אנשים מדברים. זה לא בעיקרון. זה למעשה. ואלה, ותהיה, כן, אלה.
איפה השיטה של אלה שאמרו, ואלה? הנצרות. אלה זבל. חורבן בית ראשון. חורבן בית שני. ואלה. עכשיו זה אנחנו. שקויה. לא נכון. אלה נשארים. אמר נוצרי אחד לרבי, לא זוכר מי, אבאו. עכשיו הקדוש ברוך הוא עזב אותך. תודה. כי כתוב וטומאתה בשוליה. אתם יודעים שאתם טמאים. בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. אחרי מה כתוב? השוכן איתם בתוך טומאתם. אנחנו טמאים, אבל השם שוכן בתוכנו. וכשבא משה רבינו לגאול את עם ישראל, אמרו לו, מי, מי, מי? איך קוראים לו? מה שמו? מה אכפת לכם מה שמו? הוא גואל אתכם, מה אכפת לכם מה שמו? מה שמו? השם אמר לו, תגיד לו, אהיה אשר אהיה. אני איתכם. הייתי איתכם, אני איתכם, ותמיד אהיה איתכם. בכל המצבים, בכל הדורות, בכל הנפילות, בכל הבלבולים. אהיה, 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 לנצח איתכם. זה היסוד הגדול. זה יסוד כל התורה, יסוד כל המצוות, יסוד הכל. סיכום, אהבת ישראל. אלה. טוב.